יותר משני מיליון ישראלים עוקבים אחר חשבון הבנק שלהם באמצעות האינטרנט. הבעיה היא שהחשבונות שלנו כך חשופים לניסיונות בלתי פוסקים של עבריינים לפרוץ אל המידע, כמובן אל הכסף. אז איך מתגוננים? הכתבה של אילן נזרוביץ'. מי מאיתנו לא בודק כמעט מדי יום מה עשה הכסף שלו בבנק? מאחורי הקלעים מסתבר יש לא מעט ניסיונות לחדור לאתרי האינטרנט של הבנקים ולגנוב את פרטי הלקוחות. כרגע יש בסביבות 134 התקפות חיות היום ברגע זה כנגד לקוחות בנקים שעובדים איתנו. בחמ"ל הזה יושבים סביב השעון מנתחי מערכות מחשבים ומנסים לזהות איזה ממיליוני האימיילים שנשלחים כרגע בעולם הם של נוכלים שמנסים לפרוץ את חשבון הבנק שלכם. השיטות פשוטות, הראשונה היא פישינג, התחזות לדואר שמגיע מהבנק שלכם. הרמאים שולחים אימיילים לאנשים, בסתם אנשים כמוני וכמוך, והאימייל הזה מתחזה לאימייל שמגיע ממחלקת הביטחון בבנק שלך, ומבקשים ממך להכניס את הנתונים של המספר הכרטיס שלך ואת הפסוורד. ברגע שאתה מכניס את הנתונים האלו, זה לא הולך לבנק כמובן, אלא זה הולך ישר לאתר של הרמאי. מיליארדי דולרים בשנה הולכים לאיבוד בהתקפות פישינג בעולם. Now the IP number is 217. השיטה השנייה היא החדרת תוכנת ריגול לתוך המחשב שלכם. במחשב הזה הוא נדבק בסוס טרויאני שמטרתו לגנוב כסף ממשתמשי הבנק. אתם יכולים לראות שנוספו פה שתי שדות נוספים. אחד נקרא ATM number, ATM זה כספומט באנגלית, והקוד הסודי של הכספומט. וברגע שהוא לוחץ על הכפתור הלוגון, המידע הזה נשלח אל הנוכל. אפשר יכול להשתמש בנתונים האלה כדי לייצר כרטיס גנוב ולגנוב כסף מהחשבון הבנק. השיטה השלישית היא חטיפת אתר אינטרנט, כאשר בעליו כלל לא יודע כי הפך בסיס פעולה של גנבי בנקים. לפני כמה זמן אנחנו מצאנו אתר פישינג שמתחזה לאחד הבנקים הגדולים באנגליה, וזיהינו בדיוק איפה האתר הזה. ראינו שהוא נמצא באיזשהו, אצל ספק אינטרנט ברוסיה, והם חוזרים אלינו אחרי כמה דקות ואומרים לנו, אנחנו מצטערים, באתר הזה אנחנו לא נוגעים, המחשב הזה שייך למישהו מהמשלחת של פוטין ואיתם אנחנו לא מתעסקים. אז איך נזהרים? פשוט לא נותנים בשום פנים ואופן לאף אחד באינטרנט את פרטי חשבון הבנק או כרטיס האשראי שלכם, גם אם נראה לכם שהוא הגיע מפקיד הבנק שמכיר אתכם לפחות 30 שנה.